ערב טוב לצופים, שמי זאביק סופר, אני חבר קיבוץ ברעם שבצפון. באתי להציג לפניכם בעיה רפואית מאוד קשה שחוויתי בה לפני שנתיים. זה התחיל למעשה שאני הייתי ספורטאי אובססיבי שרץ כל יום, ובמהלך הספורט האינטנסיבי שעשיתי אני שחקתי את הסחוס בשתי הברכיים שלי, ונאלצתי להגיע למצבים שהייתי חי כל 15 יום כדורי ארקוקסיה. מי שיודע מה זה משככי כאבים שבהחלט עוזרים, אבל מצד שני הם פוגעים בכליות ובקיבה. ובשלב יותר מתקדם של כאבים נאלצתי לקבל הזרקות של חומצה הילרונית לתוך הברכיים, שאכן עזרו לי, אבל לפרקי זמן של בין 3 חודשים לחצי שנה החומר מתמוסס בתוך הברכיים והכאב חוזר לעצמו וחוזר חלילה. למעשה נקבע לי תור לניתוח מפרקים בברך, כי זה האפשרות היחידה, אבל בדרך שלא דרך שמעתי על צורי ועל המשחת הפלאים שלו, והייתי מאוד סקפטי בהתחלה. איך זה יכול להיות? משחה, מורחים, עוזר, לא יודע. אמרתי, תשמע זאביק, אין לך מה להפסיד. בקיצור, חברים, פניתי לצורי, קיבלתי הדרכה מאוד מאוד יסודית ומקצועית, שהנחתה אותי כיצד להשתמש במשחה, ועבדתי לפי הכללים שצורי הנחה אותי, ואני רוצה להגיד לכם שהיום לאחר שנתיים, אני אדם חדש לחלוטין, ללא כאבים, ואין לי שום בעיות ברכיים. חזרתי לתפקד כפי שהייתי בצעירותי. אני לא אדם צעיר, אני בן 68. אני רוצה להגיד לכם שהסוד במשחה של צורי זה קודם כל להקשיב לצורי. כלל ראשון, אסור ללכת יחף, כי הקור חודר דרך כף הרגל ומגיע לברך ומחסל את כל הטיפול. כלל מספר 2, שאתה מורח את המשחה, תמרח אותה במשך 10 דקות, לא פחות, עיסוי היטב, ולאחר מכן שים על המקום גרב אלסטית, ולא לצאת החוצה לטווח של חצי שעה מאז המריחה, על מנת לשמור על מקום חם ותרופתי מה שנקרא. היום אני משתמש במשחה פעם ביומיים, פעם בשלושה, בכדי, הייתי אומר, ליצור מניעה. אין לי כאבים, אני מדגיש אין לי כאבים, אבל אני מורח פעם ביומיים, פעם בשלושה. אני רוצה להגיד לכם שאני נתתי לחברים שלי שגם הם סבלו מבעיות ברכיים, וכולם מודים לי, ומודים יותר נכון לצורי, על משחת הפלאים הזאת. אני רוצה לספר לכם לקראת סיום, שיש לי אח שחי בארצות הברית שבא לבקר אותי לפני כחודשיים, וסיפר לי על הבן זוג שלו בעבודה, שהוא היה שחקן כדורסל והבחור הולך עם הליכון. ואמרתי לאחי, אחי, תשמע, מה יש לך להפסיד? כולו כסף, קח לו את המשחה, תן לו. הבחור שלקח את המשחה בהתחלה היה מאוד מאוד סקפטי. לאחר חודש וחצי, הבחור פשוט קרן מאושר, בכה משמחה, ולא ידע איך להודות לאחי. המצב היום, הבחור שם את ההליכון בצד, הוא הולך רגיל, הוא מתפקד רגיל, ולא סובל מכאבים. אני באותה הזדמנות, אני רוצה להודות לצורי מעומקי ליבי, על הידיים הטובות, על השכל הבריא, על המורה הטוב שהיה לך, שהנחה אותך לעזור לזולת. באמת, מי ייתן ונזכה לאנשים כמוך. אני רוצה לסיים שאתה אדם מאוד ישר, מאוד אמין ומאוד מקצועי, וכיף לעבוד איתך. תודה לכולם ותהנו. ביי.